היי. סימסת לי להגיע. מה הבעיה? למה הבעיה? אולי הכנתי משהו יפה שאני רוצה שתראה אותו? אני כאן. איפה המשהו היפה? זהו, שלא הכנתי אותו. לא, סתם, פשוט מצאתי פה את הכובע של שחר, הוא שכח אותו פה היום כשהוא בא לסטודיו. שחר היה בסטודיו? בשביל מה? אני לא יודעת, אתה רוצה משהו מקירקי. אתה רואה אותו בזמן הקרוב? כן, כוון עוד מעט. יופי, אז תן לו את זה. ביי. אז לילה עושה ערב קאברים בגנרטור שבוע הבא, והיא הולכת לתת לי את כל הכסף שהיא תרוויח בשביל הנסיעה שלי להימאליה. חברה משקיענית יש לך. לגמרי. ובזה אני גם רוצה לעשות משהו בשבילה. שמעתי מרוי תורג'מן שהגיע אליהם איזה אמרגן לנבו וחיפש שם טלנטים שיופיעו בכל הסופי שבוע בכל המונות הגדולים. מושלם בשבילה, אלא ישרה ממש יפה. זה בדיוק מה שאני אמרתי לה. היא רק צריכה קצת ביטחון ושאנשים יכירו אותה. סבבה. אז מה אתה צריך ממני? קוראים לו דים, אני שולח לך את המספר שלו. תעשה טובה, תזמין אותו בתור המנהל של הגנרטור. זה נשמע הרבה יותר טוב ורציני מאשר שחבר שלה יזמין אותו. ובינתיים אני אלך למחשב ולהכין לפוסטר, שזה יראה ממש רשמי. רגע, לפני שאני שוכח, הבאתי לך את הכובע שלך. מה? איך הוא הגיע אליך? שכחת אותו היום בסטודיו של אמא שלי. מתי אני הייתי בסטודיו של אמא שלך? היום בבוקר, למרות שבאת לדבר עם קירקי על משהו? אתה לא זוכר את זה. ממש לא. אני גם לא חושב שדיברתי עם קירקי יותר מחמש מילים בחיים שלי. אז זה לא הכובע שלך. זה כן. היי, דינה. היי, שחר. אני רואה שדקל הביא לך את הכובע. כן, אבל אני לא מבין איך הוא הגיע אלייך. מה זאת אומרת איך? אתה שכחת אותו פה היום כשבאת לדבר עם קירקי. דקל אמר לי, אבל אני לא זוכר את זה. יש לך אולי מושג מה רציתי ממנה? משהו לגבי הטיליון שיש לה לצוואר. אתה רצית שהיא תעשה משהו דומה בשבילך ובשביל לילה. אוקיי. שחר, הכל בסדר איתך? שתית מספיק היום? אולי חטפת איזה מכת שמש קטנה. את יודעת מה, כנראה שזאת הבעיה. אני חושב שבאמת לא שתיתי מספיק. עכשיו שאת אומרת, אני נזכר, פשוט התבלבלתי בימים, כי היום הייתי רוב היום בשטח, אז... אוקיי, הכל בסדר, שחר. פשוט תקפיד לשתות הרבה מים. בסדר, במיוחד עכשיו, כשאתה עובד כל יום בשמש. כן, צודקת. זה אני מצטער ששיגעתי אותך. ביי. ביי.